המצגת שלי היא קצת מעורבבת. מה זאת אומרת? כאילו מצד אחד כשישבתי עליה אמרתי, אוקיי, סייבר זה הפנדמיה החדשה של המגזר הרפואי, אבל מה שתראו פה בעצם, שורה תחתונה, ספוילר, זה שהפנדמיה הזאת הגיעה לפני הקורונה. אז בעצם זה סוג של הצצה לחיי סיסו בסופו של דבר, בכל המגזרים, אבל גם במגזר הרפואי, עם האתגרים הייחודיים של המגזר הרפואי. ואני אגיד שאני בתור מי שהצטרפה למגזר הרפואי לפני שנתיים וחצי בערך, החלום שלי שהייתי קטנה זה גם להיות רופאה, אבל בגלל האהבה הגדולה שלי למתמטיקה, הלכתי ללמוד משפטים, ולכן אנחנו בעצם נפגשים פה. אז מה שקרה לפני שנתיים וחצי, זה אני הגעתי לכללית ממש בליבה של הקורונה. אז מצד אחד היה צריך לעשות סייבר, ומצד שני הקורונה הייתה בלב ליבה של הפעילות, וזה אומר שגם היינו צריכים לעשות הרבה הנחות בכל מה שקשור לסייבר, ותכף גם תראו מה קרה לנו בנוסף, אבל באמת בקורונה, מהר מאוד נפל לי הסימון שזה מוטציות וסוגרים וריאנט אחד וקופץ וריאנט חדש, ואז ככה עלה לי שזה בעצם מאוד מאוד, מאוד מאוד דומה לעולם שלנו. אז בעצם סייבר, מאז ומעולם, יש לנו וירוסים והווירוסים משתנים ויש פולימורים ויש בעצם עולם מלא של שינויים בעולם של נוסקות הסייבר. אז אנחנו כל הזמן גם כן רוצפים אחרי הווריאנטים שלנו, וזה מאז ומעולם. ובנוסף, אנחנו כמגזר רפואי, בעצם הפנדמיה, נקרא לזה הסינים אולי, מישהו זרק לי משהו על זה שהסינים עזרו לקדם את המגזר הרפואי, אז במובנים רבים הם עזרו באמת, ובאמת קופות החולים בארץ הצטיינו במתן טיפול לקורונה, ברמה באמת שעולמית, דיברו על המערך של קופת החולים ככזה שהוא באמת הצליח לנצח את הקורונה בצורה שהיא מצוינת. אבל במקביל לקורונה, המגזר הרפואי נחשף לסיכוני הסייבר בצורה שהיא הרבה יותר כבדה, כי האקרים גילו את המגזר הרפואי בעצם. ולמה הם גילו אותו? הם גילו אותו כי א', הפכנו להיות יותר דיגיטליים, ורפואה מרחוק ורפואה מהבית, וחיבור עובדים מרחוק, וגם הם גילו שהמגזר הרפואי פשוט יותר חשוף. עכשיו הוא עדיין יותר חשוף, ואנחנו בעצם מנסים לגשר על הפער הזה במקביל לקורונה, ועכשיו במקביל לדברים אחרים, ותכף אני אציין מה זה דברים אחרים. אבל אנחנו באמת נמצאים בעולם מאוד מאוד מורכב, ומעבר לעובדה שאנחנו צריכים להתמודד עם הקורונה ועם הפרויקטים השוטפים שלנו, אנחנו מדברים גם על עולמות ספציפיים במגזר הרפואי שמאתגרים אותנו עוד יותר. זאת אומרת, אם לא היה מספיק קשה לישון בלילה, אז יש לנו גם ציוד רפואי, ושם יש בעצם חשיפות שהן מעבר לעולם ה-IT, אם עוד אנחנו יכולים עוד איכשהו להתמודד עם עולם ה-IT, אז עולם הציוד הרפואי הרבה יותר קשה להתמודדות, בגלל חשיפות שנובעות מזה שזה ציוד שחי להרבה מאוד שנים, ודיבר פה אופיר על מדיגייט ועל קלרוטי, שאנחנו מקבלים שיעזרו לנו, כולל סגמנטציה ועוד בקרות אחרות. ורק בשביל להסביר איך אנחנו נמצאים בעולם דינמי, גם בהיבטים של מוטציות ווירוסים, אנחנו נמצאים גם בעולם דינמי מעצם העובדה שהשוק דוחף אותנו למקומות חדשים, שאנחנו צריכים להתמודד איתם ברמת אתגרי סייבר. אז אחרי שחשבנו שאולי אנחנו איכשהו מתייצבים עכשיו בטיפול בחשיפות במגזר הרפואי, בבקשה הגיע ChatGPT וכל מיני לקוחות רושמים לנו בטוקבקים, אגב הפרסומת של כללית AI שאני בטוחה שראיתם, אוקיי, כללית עכשיו מעלה את כל המידע הרפואי לענן ואנחנו עושים ניסויים על הלקוחות, אז זה ממש לא המצב. המידע לא יוצא לשום ענן, המידע יושב בבית, ו-AI הפכה להיות איזושהי מילה גסה, עכשיו שכולם חושבים ש-ChatGPT בעצם מנהל נתוני לקוחות, אבל עכשיו אנחנו בעצם צריכים להתמודד עם העולם הזה שהוא בעצם דו-כיווני. מצד אחד הוא יכול לעשות לנו הרבה טוב, גם בהקשרים של סייבר וגם בהקשרים קליניים, ומצד שני,
אנחנו לא מכירים אותו מספיק, לא ברמת, לא ברמת העומק שאנחנו מכירים עולמות אחרים בהקשרי סייבר, אנחנו צריכים ללמוד אותו. הרגולציה צריכה להתערב בסוגיה הזאת, להגיד לנו, להתייחס לסוגיות אתיות ולסוגיות הבטחתיות, וזה עוד עולם חדש שאנחנו צריכים להתמודד איתו. אז בגדול כל מה ש... כל הדוגמאות שנתתי עכשיו זה בעצם היום יום שלנו של התמודדות עם אתגרי סייבר. כל עולם חדש כזה שמגיע, אנחנו מנסים לעשות את השיפט לפט הזה שכולם מדברים עליו, להתחיל ולעשות security by design בתחילת הדרך, גם בעולמות AI, גם בעולמות של ציוד רפואי, וגם בעולמות הקלאסיים של, של IT. אז פנדמיה חדשה זה לא, זאת אומרת, זה מה שאמרתי לכם בהתחלה, אנחנו נמצאים בפנדמיה הזאת עוד הרבה לפני הקורונה, וזה משהו שלא היה ממש ברור למגזר הרפואי, וסתם בשביל להגביל, אני אהבתי פשוט את ההגבלה הזאת, מה שהרופאים עשו בפנדמיה זה מה שאנחנו עושים באמת במגזר, במגזר הסייבר ברמה היומיומית. הדבר הראשון שהם עשו זה בעצם לזהות את הנגיף. אוקיי, אז אנחנו מזהים את הווירוס, יש זירו דיי, מזהים אותו, חותמים אותו, הדרך לבדוק אם הוא קיים זה, זה בעצם בדיקת קורונה במקשר, במקרה הספציפי של קורונה, אבל אנחנו עכשיו בודקים את זה, ואנחנו בודקים את זה עם אנטיווירוס, לאחר מכן יש חיסונים, אז זה החתימות של האנטיווירוס, ויש תהליכים של מניעה. מישהו נדבק, אז בואו נראה איך מטפלים בו, אז כנ"ל יש לנו תרופות שאו מונעות הדבקה או שמקלות על התסמינים, אותו דבר בעולמות הסייבר, וכמובן שאם אנחנו מגיעים, וזה דובר הרבה היום, אם אנחנו מגיעים למצב שבו כבר מישהו נדבק ואנחנו מגיעים למצב שהוא קצת יותר חמור, אז אנחנו מגיעים לשלב של הריקאברי. אז בעולם שלנו זה שחזור מגיבויים, בעולם של הקורונה זה היה בעצם טיפולים של אשפוז מאוד ארוך והנשמות וכיוצא בזה, בתקווה שבסופו של דבר מצליחים להתאושש. אז אני חלילה לא משווה ברמה של חיי אדם לסייבר, אבל בסופו של דבר כולנו מתעסקים בניסיון לשמור על חיי אדם. אז כמו בקורונה אנחנו בעצם דואגים לזה שהמערכות תמיד יפעלו, והניהול סיכון שלנו באמת ברמה היומיומית כדי להגן על חיי אדם. ובעצם כל מה שתיארתי אגב הקורונה קורה אצלנו ברמה היומיומית בעולמות הסייבר של, וכמו שאתם מכירים אני מניחה את הפלטפורמה של NIST, אז זיהוי והגנה וגילוי ומתן מענה והתאוששות. אז זה בעצם באמת היום יום של כולנו. מילה אחת בעצם לגבי הפלטפורמה, בעצם כל עולם, שתי דקות, סליחה, אוקיי, בעצם כל עולם חדש שאנחנו מגלים, גם ברמה השוטפת וגם ברמה של סוגיות שדיברתי עליהן מקודם, כמו ציוד רפואי ו-AI, ופלטפורמה של רפואה מרחוק, כל העולמות האלה שאנחנו צריכים לתת להם מענה, הרעיון הוא קודם כל לזהות את תרחישי הסיכון, לנתח אותם, להבין בדיוק מה המשמעות שלהם, ולייצר תוכנית להפחתת סיכון, שזה אגב, כל הוונדורים שעלו פה על הבמה זה חלק מהעניין, לעבוד עם טכנולוגיות חדשות, עם תהליכים חדשים, ואז בעצם לנהל את הסיכון השיעורי, בקרות מפצות, ובעצם כל מה שאפשר לעשות על מנת להתמודד עם הסיכון שנשאר. אז זה באמת העבודה היומית של כל סיסו, וזה אולי מסביר לכם למה אנחנו לא ישנים יותר מדי בלילה. AI זה דוגמה מצוינת למשהו שממש קורה בימים האלה. אנחנו בתהליכים היום מנסים להבין איך מצד אחד לאפשר למגזר הרפואי לעבוד עם AI, לעבוד עם Open AI, אבל יש לנו הרבה מאוד עבודה לעשות לפני כן, גם ברמה הקלינית וגם ברמה ההבטחתית, המון למידה, המון מחקר, אנחנו חייבים להתנסות, להתחיל לשחק עם הנתונים האלה, סליחה, להתחיל לשחק עם אג'ור, לדוגמה, יש להם פלטפורמה שהיא מבוססת אג'ור בעצם, שעליה יש Open AI, אבל הוא יותר מוגן מ-ChatGPT ושימוש בפלטפורמה החינמית, אז לשחק את זה עם נתונים שהם לא רגישים, להבין באמת מה אנחנו מקבלים, מה אנחנו רואים שם. תוכנית להפחתת סיכון בעצם תהיה הקמת פלטפורמה שתדע להתמודד עם הסיכון של תוצאות שהן לא רצויות באזור של Open AI, וכמובן ניהול סיכון שיעורי, אנחנו עוד נגיע לשם, אבל הדרך היא עוד ארוכה. כולם מדברים על
אפוקליפציית סייבר, אני רצה, מנסה לרוץ מהר, אבל זה, זה השקף האחרון. אנחנו בעצם מנסים לדחות את הקץ. בסופו של דבר, אמרה אגר, התוקפים תמיד לפנינו, כולם מדברים על האפוקליפסה, זה נמצא במשחקים, זה נמצא באמת בכל העולם שאנחנו חיים בו, אנחנו כל הזמן מנסים לדחות את הקץ שאומר שהרובוטים השתלטו עלינו ושהסייבר ההתקפי ינצח. אז כולי תקווה שזה לא יקרה, ובאמצעות סיסו הם אולי קצת יותר אמיצים, כי היום שמעתי שסיסו זה אחד התפקידים הכי גרועים שאפשר לקבל, אבל באמצעות סיסויים שבסופו של דבר יגיעו ולא יהיו השינגים אלא אגב כמו באירועים שקרו בעולם ויקבלו תמיכה מהנהלה ומהדירקטוריון, אפשר יהיה בסופו של דבר להתקדם טכנולוגית וגם לתת מענה הבטחתי, ותודה לכולם.